היי, זה היום הכי גדול שחיכיתי לו, ואני מה זה מאושרת. זהו, קיבלתי את השיניים היפות שלי, והכל חזר לקדמותו. אני מה זה מרוצה. אין על השירות שלכם, אין על היחס שלכם, באמת. האמת, מאוד נהניתי. לא חשבתי שאני אהנה מטיפולי שיניים, אני שנים דחיתי ופחדתי, אבל הייתה לי פה חוויה מתקנת, ממש. אני עשיתי השתלים בכל הפה. עם הרמת סינוס. עם הרמת סינוס, הקירות, הכל מהכל. ובאמת שלא הרגשתי שום דבר, לא סבלתי, לא הייתי צריכה אפילו לקחת אקמול. וואו. באמת, שלא היו כאבים, והכל מתגמד לעומת היחס שקיבלתי פה, וממש חבר'ה לעניין. תראי לנו את החיוך. צוות מומלץ. איזה יפה, שרק תחייכי רותי. תודה.